צהריים טובים, אחרי כזאת הקדמה, מה אני עוד יכול לעשות? כזאת הקדמה ארוכה. אני רוצה להתחיל דווקא באיזה קסם, אני לא מתחרה באומן החושים, אבל יש פה למישהו 200 שקל? יכול לתת לי את זה לאיזשהו קסם? מה? אף אחד לא מתנדב? הנה, היא נותנת לי. כרטיסי אשראי, אני הרציתי פעם להנהלת בנק פועלים. ביקשתי 200 שקל, אף אחד לא היה שם. תודה. כבר אתה לוקח להם כסף? כן, את לא משלמת, אז מה אני יכול לעשות? טוב, תראו מה אני עושה. אני לוקח את ה-200 שקל שקיבלתי, אני עושה קסם. אגב, יש סיכוי קטן שזה לא יחזור אלייך. זה אני אקבל את זה דרך כלל. תסתדרי איתה, לא אכפת לי. תראו, קיבלתי פה 200 שקל, אני לא צריך להחזיר אותם, אני יכול לקחת אותם, ואני יכול גם לתת את זה למישהו. מי רוצה אותם מתנה ממני? סתם מתנה, למה? ציונה רוצה מתנה? 200 שקל, נכון? מערך של 200 שקל. אז תראה, עכשיו אני לוקח את ה-200 שקל ועושה איתם ככה. סליחה. מי עכשיו היה רוצה אותם? למה? אותו ערך, נכון? אותם 200 שקל. אז אני אעשה משהו יותר גרוע, שם את זה עכשיו כאן, ככה, ומועך את זה. עכשיו זה כמו מטבע, מי עכשיו רוצה את זה? עדיין 200 שקל. תראו, למה עשיתי לכם את התרגיל הזה בפתיחה? אין אחד מאיתנו שלא חווה לפעמים איזשהו משבר, איזה דאון, איזה מישהו שמועך אותו. פעם זה הבוס, פעם זה הבעל, פעם זה האישה, כל פעם מישהו, החברים, הילדים, כל אחד עם הרגע שלו, מתי מועכים אותו. תזכרו, זה אתם. אם מישהו עשה לכם משהו, אתם נשארים באותה ערך. הבעיה היא של הצד השני, ולכן צריך לטפל בצד השני. עכשיו, ראיתי שאת מודאגת, אז בבקשה. מחזיר לך 20, אבל חדשים לפחות. תראו, התמונה הזאת היא בעצם מראה את כל ההרצאה שלי. אם תראו אותה, וההרצאה היא רק טעימות, כי ההרצאה שלי היא שעה, שעה וחצי, ברבע שעה נורא קשה לתמצת אותה ולהרגיש אותה. אבל מה אנחנו רואים פה? צוות מגובש, מחייך, כיף לו בעבודה, יש לו מוטיבציה, ולמנהל יש את המפתח ללב של כל אחד. וזאת השיטה, אם נמצא את המפתח ללב של העובדים שלנו, ללב של הילדים שלנו, ללב של החברים שלנו, נגיע איתם לשמיים. נצליח להשיג את כל ההישגים שאנחנו רוצים. אז מה יהיה המיקוד בהרצאה? אחד זה לשפר כישורי ניהול ומנהיגות. כל מי ששומע את ההרצאה הזאת, הוא יהיה אחר כך מנהל ומנהיג טיפה יותר טוב. למה? כי הוא יעבוד דרך אנשים. אני לא עובד על מודלים ניהוליים רגילים. כן, אני מרצה בספיר, אני מרצה בקריית אונו, אני מרצה במכללה למינהל, אבל שם אני מדבר על מודלים תיאורטיים, כל מיני שמות שצריך אותם, זה בסדר, אני לא מתנגד. אבל אני מדבר מהחיים. כל ההרצאה שלי בעצם, כל הספר שלי, הכל מניסיון חיים. יש לי ניסיון ארוך, ניהלתי הרבה אנשים בכל מיני הזדמנויות בכל מיני מקומות, ומשם בעצם אני מדבר. הדבר השני זה להגביר את שביעות הרצון, דרך זה את עבודת הצוות ואת המוטיבציה של האנשים. אני למדתי, כשאנשים מרוצים, העסק עובד טוב יותר. עובד מחייך, הוא עובד טוב יותר. אני מאמין בזה, ממש בכל ליבי. לי יש, באמת אמרתי, איזה 30-40 שנות ניסיון בניהול של אנשים. אני מאמין באנשים, ואני, בוא נגיד שאם כולם היו תופסים את השיטה שלי, לא נראה לי שצריך היה לעשות עכשיו חוק של התאמרות בעבודה. יוצא חוק כזה, אתם בטח מכירים. התאמרות של מנהלים בעובדים שלהם. השתגענו לגמרי, מי צריך חוק כזה בכלל? צריך רק להיות בן אדם ולטפל באנשים כמו שצריך, ואף אחד לא צריך את החוק הזה. אבל כנראה שהמציאות היא אחרת, אז עשו חוק. אנחנו נשפר את ההתנהגות והביצועים של העובדים, וכמובן נלמד איך להשפיע על הסובבים, איך להיות אנשים אהודים, שהסביבה גם תאהב אותנו וגם תעשה מה שאנחנו רוצים. הייתי 30 שנה בצבא, אני חושב שאני הקצין היחיד בצה"ל, שבמשך 30 שנה לא מילא אפילו פעם אחת טופס תלונה לחייל. אתם יודעים למה לא מיליתי? כי לא הייתי צריך. החיילים ידעו שאני מטפל בהם, ואם אני מטפל בהם, אז הם יעשו כל מה שאני מבקש. אגב, לא פוקד ולא דורש, מבקש. אני מבקש מהחיילים, והם פשוט עושים הכל, הם לא יכולים להסתכל לי בעיניים ולהגיד לא רוצים, אז הם עושים הכל. תזכרו את הפתגם הזה, אולי אתם מכירים אותו אפילו, מנהל שיושב במרומי האולימפוס, ורואה את אנשיו למטה קטנים, שלא ישכח שכשהם מסתכלים עליו, רואים אותו באותו גודל. אם הם קטנים, גם אתה כזה קטן. אתה רוצה להיות גדול? בגובה העיניים, בתפיחה על השכם, ביחד לעשות את הדברים. רק ככה זה יעבוד. אם אתה חושב שאתה למעלה, אין אחד שאני מכיר, ואני מכיר, תאמינו לי, הרבה מאוד אנשים, רק בטלפון הקטנצ'יק הזה יש לי איזה 3,000 אנשי קשר, אין אחד שנשאר למעלה כל הזמן. מגיע היום שהוא נופל למטה. נפילה יכולה להיות אגב מכל מיני דברים. יכולים לפטר אותו, יכול להיות נפילה בריאותית, נפילה משפחתית, כל אחד יש לו את הנפילה שלו בסוף. שאף אחד לא יחשוב שהוא יישאר למעלה. זה לא עובד. כן. סליחה.
כשהייתי ילד בכיתה ח' בית ספר שמעוני בגבעתיים, הייתי התלמיד הכי גרוע בכיתה. ילד שובב, אותו ילד ששם פצצות סירחון למורה, שם נעצים על הכיסא שלה, שהיא מסתובבת, זורק אליה משהו לכיוון הלוח. פשוט ילד לא טוב. גמרתי כיתה ח', הלכתי להירשם, בתי ספר באזור תל אביב, אולי אתם מכירים, אולץ, מקס פיין, שבח, אורט גבעתיים, מגמת מסגרות, אף אחד לא קיבל אותי. לא הסכימו לקבל אותי, אמרו לי, מילא 4 בכל התעודה לא נורא, אבל ד' בהתנהגות, השילוב הזה לא הולך. ונרשמתי לבית ספר שכבר לא קיים, קוראים לו המכללה לאלקטרוניקה. מחנך צעיר בן 22, אגב אולי אתם מכירים אותו, דוד בן בסט קוראים לו, הבעלים של רדיו רדיוס FM 100, הוא היה מחנך הכיתה שלי בזמנו. בסוף שיחת הפתיחה אמר לי, חכה לי עם חדר המורים, ואני מה זה נבלתי. חדר המורים הייתי עשרות פעמים, אבל פה הבטחתי שאני אהיה ילד טוב. באתי לחדר המורים, הוא מתיישב מולי, מסתכל לי בעיניים ואומר לי, 2 דברים אני רוצה להגיד לך. הדבר ראשון, אתה עכשיו הולך לחנות ספרי ברחוב אלנבי, וקונה את הספר ההוא פה, הצהוב הזה. כיצד תקנה ידידים והשפעה בחברה. זה הספר המקורי, 1970, קניתי אותו, הוא אצלי בבית עד היום, זה אגב מהדורה חדשה שלו. דייל קרנגי, ספר חובה, מי שלא קרא אותו אני ממליץ לכם ולילדים שלכם, פשוט לעובדים ולמי שאתם רוצים. פשוט ספר חובה. זה הדבר הראשון. והדבר השני, הוא הסתכל לי בעיניים ואמר לי, אריה, הסתכלתי עליך בשיחת הפתיחה, אני מזהה בך פוטנציאל גדול, אתה עוד תגיע רחוק. ככה אמר לי כשהייתי בן 13. המשפט הזה והספר הזה הביא אותי למה שעשיתי מאותו יום והלאה, הכל בהצטיינות. בסוף כיתה ט' כל התעודה שלי 9-10, אני יושב ראש מועצת התלמידים של הבית ספר הגדול הזה, ומאז תואר ראשון ותואר שני ופום וקורסים וזה, הכל בהצטיינות. בגלל אותו מורה ששמח עליי והוציא ממני את היכולות. המורה שלי בשמעוני, רחל בלקין, היא לא האמינה בי. אתה לא תגיע לשום מקום, אתה תישאר כמו שהיית, לא האמינה בי. היא כבר מתה אגב, רחל בלקין כבר מתה, אני מבטיח לכם, אבל אם עכשיו נגיד, תקום מהקבר, תסתכל לאן הגעתי, תעמוד במקום. אין לי בכלל ספק. היא לא תאמין פשוט שזה קורה, היא לא תאמין, אבל זה מה שקרה בגלל מורה אחד. עכשיו תראו, אחרי 20 שנה אגב איתרתי אותו, הודיעו לי, אתה הולך להיות מפקד בסיס. איתרתי את אותו מורה, הבאתי אותו להחלפת הפיקוד, הייתה התרגשות, הוא לא יכול לדבר, התחיל לבכות על הבמה, לא נורא. עברו עוד 3 חודשים, הוא מצלצל, אומר, תשמע, אבי, הבן שלי בחיל אוויר, הוא לא מסתדר, תבדוק. בדקתי. אומר לי המפקד של אבי, אני 25 שנה בחיל אוויר, החייל הכי גרוע ששירת תחתיי, זה אבי. אם אתה רוצה, קח אותו ללא תחליף. זה משפט מפתח בצבא. קח ללא תחליף, זה כאילו רק קח את הצרה הזאת ממני. העברתי אותו אליי לסירקין, עשיתי אותו מש"ק משמעת. נתתי לו סמכות, נתתי לו אחריות, הוא צריך להגיע בזמן, הוא צריך לבוא בהופעה נאותה, הוא עושה פרויקטים לחיילים, קיבל אחריות. אז עברו עוד 4 חודשים, אבי נבחר חייל מצטיין בסיסי. עלה על הבמה ו-1,500 חיילים מחאו לו כפיים ברעש עצום. מה שהראה לי שזה היה נכון וצודק. אז למה אני אומר לכם את זה? אין עובדים גרועים ואין ילדים גרועים, מי שלא בסדר זה אנחנו. אנחנו צריכים לכוון את האנשים שלנו, ותאמינו לי, יש אולי 1% או 2% שהם חריגים. כל השאר, רק תנו להם את האחריות, תנו להם את הסמכות ותראו שהם יגיעו לשמיים. הרבה יותר קל, מישהו עומד פה על שפת התהום, לבוא וטק לדחוף אותו. זה קל נורא. אבל לחבק אותו, למשוך אותו אליך, ועכשיו לתת לו את הערכים ואת מה שצריך, הרבה יותר קשה. אבל אם נעשה את זה, נצליח. אין לי בכלל ספק. היה סקר, 1,800 איש השתתפו בסקר הזה. 83% מהבעיות קשורות למנהיגות אנושית. תראו מה זה, תקשורת בין אישית, יכולת פיתוח עובדים, אינטליגנציה רגשית, כנות ויושרה, וגם ב-17% האחרים בטח מתחבאים עוד כמה דברים. אבל הכל זה מנהיגות אנושית. הכל זה בוא תהיה מנהל בן אדם, זה כל מה שרוצים לך. תדע שמי שמולך הוא לא העובד, הוא לא מספר אישי, אלא הוא בן אדם. בן אדם שיש לו צרכים, ויש לו רצונות, ויש לו בעיות. בוא נטפל לו בבעיות, והוא ייתן לך את עצמו עד השמיים. המילה נתן היא כתובה מקדימה ומאחורה אותו דבר. כשאתה נותן, נותנים לך. ככה זה עובד. צריך לזכור את המילה הזאת. המילה נתן היא כזאת, היא דו צדדית. עבודת צוות. אם אין עבודת צוות, העסק לא עובד. את גונבת לי זמן. אני לוקח זמן, יש לי פה שעון, אל תדאגי. היא מנסה לקצר, כי יש פה איזה פיגור בזמנים. עבודת צוות, אם אין עבודת צוות, זה לא עובד. פה רכבת לא תיסע אף פעם. למה? כי לא הייתה עבודת צוות. אני הייתי פעם מנהל הפרויקט של מקם כיפת ברזל, ועבדנו מול רפאל. אני הייתי באלטה, ניהלתי את פרויקט המקם, ועבדנו מול רפאל. בדיון הראשון, המנהל הפרויקט של רפאל אומר, טוב, אלטה, מה דעתכם? יושב לידי מהנדס הפרויקט, תגיד, אי אפשר. אני אומר לו, למה? הוא אומר, תגיד, אי אפשר. אני אומר, חיובי. הוא אומר, רגע, תפסיקו את הדיון,
אלתא תגידו עוד פעם? אני אומר חיובי. הוא אומר, זה פעם ראשונה מתחילת הפרויקט שאלתא אומרים חיובי. ואגב, מאותו יום הפרויקט הזה התחיל לרוץ. למה? כי התחיל שיתוף פעולה. אין ויכוחים, אין מריבות ושום דבר. עובדים ביחד. כשאתה עובד ביחד זה עובד. אז מה הסוד בעצם? לשתף את העובדים. הופה, קפצתי בו משהו. הסוד בעצם זה לשתף את העובדים, להשפעה של המנהיג, ואז תהיה לנו נגינה בהרמוניה. כלי אחד שלא עובד, כל התזמורת הזאת לא שווה כלום. אז מה שצריך המנצח, המנהל, ההורה לעשות, זה פשוט לשלב את כולם. זה מה שאנחנו צריכים, זה התפקיד שלנו, ואם נצליח לעשות את זה, הנגינה הזאת תרוץ ותהיה טובה. פה אני מראה לכם שקף עם 10 התובנות שלי, אני לא אקרא לכם את התובנות, אני רק מראה לכם את זה בדקה. יש לי 10 תובנות, זה לבד הרצאה של שעה שלמה. אבל אני אקח 3 מתוכם שנראות לי חשובות. הראשונה זה הזמן. נפוליאון אמר ככה, לחיילים שלו, תבקשו ממני הכל ותקבלו. רק דבר אחד אני לא יכול לתת לכם, זה זמן. הזמן רץ, הוא טס. והבשורה הטובה אבל שאנחנו הנווטים של הזמן הזה. בואו ננווט אותו כמו שצריך, ותאמינו שזה יהיה הכי טוב בעולם. הדבר השני זה חיוך. מי שלא יודע לחייך, בבקשה, תעמדו לו מול המראה ותתאמנו. תחייכו, זה נורא חשוב שתחייכו. תעמדו מול המראה ותעשו, תתאמנו בזה. חיוך פותח דלתות. מישהו יכול להגיד לה לא לבחורה הזאת? אי אפשר להגיד לה, היא באה למשרד והיא מבקשת משהו, אתה מתנהג אליה בנעימות. אין מה לעשות, זה ככה. עכשיו בבוקר עמדתי פה, ופגשתי מישהו ואמרתי, תקשיבי, אני חייב לצלם אותך, כי במצגת הבאה אני רוצה שאת תהיי שם על השקף. תחייכי להם רגע, תראי איזה יופי. תראו איזה חיוך. מישהו יכול לא לקבל אותה ולעשות לה... היא גם מרצה אחר כך, זה לא קשור, אני לא מכיר אותה אגב, אבל ראיתי את החיוך, אמרתי, תשלחי לי תמונה שלך עם חיוך יפה, אני אחליף את התמונה הזאת. וגם אלה, תראו איזה מאושרים. תראו כמה הם מאושרים, אין להם כלום, ואין להם שיניים ושום דבר, וטוב להם על הנשמה. אז תחייכו, תנו לאנשים לחייך, ותאמינו לי שהכל ירוץ. והתובנה השלישית שאני רוצה לדבר עליה היום, תמיד תכוון לירח. גם אם תחתי, עדיין תהיה בין כוכבים. תכוון ל10, תהיה 9 או 8. מי שיכוון ל4, יישאר 4 או 3. לכן תמיד לכוון גבוה, תנו לאנשים שלכם יעדים שאפשר לעמוד בהם, יעדים ריאליים, אבל שהם בסביבות הגבוה, 9-10. ותראו כאן את המשפט שהוא משפט שמאמן כדורסל, כי מנהיגות בספורט ובחיים ובכל מקום. מנהל גדול יכול לגרום לשחקנים שלו לחשוב שהם יותר טובים ממה שהם חושבים על עצמם. הם חושבים שהם 7, הוא אומר לא, אתם 10, והם יהיו 10 בסוף. כי בסוף אפקט פיגמליון עובד. נבואה שמגשימה את עצמה. אם אני אחשוב שאני 10, אני בסוף אהיה 10. אין מה לעשות, זה עובד ככה. וזה אני חושב השקף הכי חשוב. הייתי מנכ"ל של חברה שנקראת גרפולית, בית דפוס הכי גדול בארץ. הייתי באלעד, קניתי 10 פסלים כאלו, שמתי אותם, לכל מנהל שמתי לו כזה דבר על השולחן. אמרו לי, מה זה? אמרתי, אני רוצה שתתנהגו לאנשים שלכם, כמו שמאלף הדולפינים מתנהג לדולפינים שלו. עוד 2 דקות, בסדר. הדבר הראשון שהוא עושה, הוא נותן לו ממתקים, זה לא אוכל. הדולפין עשה איזה מבצע יפה, קפץ לטבעת אש, עשה סללום, שלישיות, קיבל ממתק. רגע, סליחה. קיבל ממתק. הדבר השני שהוא עושה, הוא מלטף אותו. המאלף אף פעם לא מרביץ לדולפין, והוא אף פעם לא צועק עליו, כי פעם אחת הוא יעשה את זה, הוא בורח למים, לא חוזר יותר. אותו דבר עם העובדים שלנו, אותו דבר עם הילדים שלנו. תאמינו לי, עשיתי פעם שיחה לאיזה מנהל אגף בעיריית אשקלון, בכה על הבן שלו, שלא משתף פעולה, ואני אומר לבן שלו, תגיד, מה הסיפור עם אבא? הוא אומר, תשמעו משפט קשה מאוד, הלוואי שימות. אני אומר לו, למה? אבא שלך, למה שימות? הוא אומר, אני בן 21, מאז שנולדתי, פעם אחת לא אמר לי מילה טובה, רק נזיפות. אני אומר לאבא, תגיד, זה מה שאתה עושה? הוא אומר, כן, זה התפקיד שלי. אני אבא, מה שבסדר, בסדר. מה שלא, אני צריך, חבר'ה, תנו משובים טובים, דברו עם האנשים, תלטפו אותם, כי אם לא, הם יברחו לכם לים, בדיוק כמו הדולפין. חלוק נחל זה אבן הכי יפה בטבע, היא עגולה ויפה. אם אני אתן לכם עכשיו סלע, פטיש ואזמל, להגיד לכם, תעשו חלוק נחל. מישהו יכול? אי אפשר לעשות את זה. אבל כשזה בתוך המים, מלטפים אותו מפה, יוצא חלוק נחל. ככה אנחנו צריכים לעצב את האנשים שלנו. מנהיגות מעצבת, זה בדיוק הדבר. לכוון, כדי שהוא יתקדם בסוף. ואנשים מחכים לזה. כשאתם הולכים לקנות אבטיח, מה כל אחד עושה? לוקח אבטיח, דופק עליו. אף אחד לא מבין מזה כלום. אבל כולם דופקים על האבטיח, גם אני, תאמינו לי, לא מבין מה אני שומע. אבל כולם ככה. כשאתה בא לסככת אבטיחים, שם יש מומחה. הוא לוקח את האבטיח הראשון משמאל, דופק, אומר לא, מחזיר. לוקח את השני, מחזיר, את השלישי, אומר זה בשבילך. אתה לוקח, הולך הביתה, הוא יצא אדום, מצוין. יצא לבן, אתה אומר, טוב, פספס, לא קרה כלום. עכשיו מגיע הקונה השני, הוא לוקח את האבטיח הראשון עוד פעם, דופק, זה בשבילך. בסוף היום הוא מוכר את כל הסככה. הרי הוא לא בוחר באמת. זה רק לתת הרגשה טובה.
הוא רוצה למכור את כל האבטיחים, מה, הוא יישאר עם הלא טובים? זה לא הגיוני, נכון? אותו דבר המנהל, פשוט הרגשה טובה. 2 דקות אנחנו מסיימים. עוד 2 דקות, כן. תישארו גם לאחרונים. כן, תישארו, אל תלכו. למה זה לא עובד? לא קופץ. יש 4 כפים שכדאי לכם לאמץ אותם. זה הסיבה למה אנשים נשארים במקום העבודה. כיף, כוח, כבוד וכסף. אם כיף לי, אני אשאר פה. אם יש לי קצת כוח, אני אחראי על נוהל מספר 17, ובאים לשאול אותי, יש לי כוח בארגון. כבוד זה מנכ"ל אמר, וואי, איזה יופי, נתת הצעה מצוינת, כולם שמעו את זה. וכסף חשוב, אבל הוא במקום הרביעי. מה שיש פה, אגב, זה לא אני כתבתי, זה סקר שנעשה. כי למה רוב העובדים חושבים שהם לא מרוויחים מספיק. ואז שאתה בא לעובד, נותן לו 1,000 שקל, הוא מבסוט. אחרי 3 חודשים, הוא עוד חושב שהוא לא מרוויח מספיק. ואז הוא עוד פעם רוצה. ולכן כסף, אם הוא במינימום הנדרש, הוא גורם רביעי להישארות במקום העבודה. כל האחרים, כיף, כוח, כבוד וכיף, כוח, כבוד. תטפלו בכיף, כוח, כבוד, האנשים יהיו איתכם לתמיד. ואם זה חשוב לך, תמיד תמצא את הדרך. ואם לא חשוב, אתה תמצא תירוץ. תות זאת מילת מפתח. תוצאות ולא תירוצים. תביאו את האנשים לתוצאות ולא תירוצים. וזה המודל שאני פיתחתי, אני רק אראה לכם אותו בדקה וחצי. תראו, המודל הזה בנוי מ8 תכונות. מאיפה התכונות האלה? חוכמת ההמונים. שלחתי ל3,000 אנשים, שאלתי אותם, מהם התכונות של מנהיג אנושי? זה מה שקיבלתי בעדיפות הראשונה. דוגמה אישית, איכות תקשורת בין אישית, איזון, הצלת סמכויות, שיפור הישגים, אהבה וכו'. אוקיי, 8 תכונות שהן התכונות של המודל שאני בניתי. עכשיו את השאלון הזה נותנים ל3 גורמים. המנהל ממלא על עצמו, העובד שלו ממלא עליו, עכשיו אם יש 30 עובדים, אז כל ה30 ממלאים ועושים ממוצע, והבוס שלו ממלא עליו. זאת אומרת, התמונה היא תמונה תלת מימדית. ואז מה מקבלים? שמים את זה על קורי עכביש. שימו לב, כל ציר מתחיל מ0 עד 10 באותן תכונות, תקשורת בין אישית, איזון וכו'. אותן תכונות בדיוק בעיגול, כן, דקה אני מסיים, זה הסוף, זהו, זה הסוף. אני פשוט אראה להם רק את המודל ואנחנו מסיימים. עכשיו תראו, קחו למשל אהבה לכפיפים. הבוס חושב שהוא 10, תראו את הירוק. והעובדים שלו חושבים שהוא 5. מה זה אומר? יש פה בעיה קריטית. צריך עכשיו לטפל בבעיה הזאת. ואז בעצם צריכים לקחת את המנהל, לעשות לו אימון אישי, ולהסביר לו מה לעשות כדי לשפר את העניין הזה, כדי שהעובדים ירגישו מה שהוא מרגיש. עכשיו יש פה, אני לא אעבור עליהם, רק תראו אותם, אני קורא לזה 10 הדיברות למנהל. אלו 10 הדיברות, דוגמה אישית, קבל החלטות וכך אחריות, תיזום ותהיה יצירתי, תתכונן ותלמד ביסודיות, תחייך ותפרגן, אל תהיה יאיר, אל תפגע באנשים, אל תחשוב שאתה הכי חכם, תתייעץ, אל תזלזל בחשיבות הגיבוש, והכי חשוב זה הפוליטיקה. לא מופיע משום מה, אבל מה קרה פה? אל תפתיע את המנהל שלך, זה הפוליטיקה, זה בסוף נורא חשוב. אז זה הספר שכתבתי, אני מעביר הרצאות, מעביר סדנאות בנושא, אני גם לעתים עושה ייעוץ אישי, לא הרבה, אבל אני עושה גם את זה, ואני ממש מודה לכם על ההקשבה.